תראה. אני לא יודע מה קורה פה. הופה. קרפן, החתול. לתרום לדומבלדור. היא תהרוג אותה. אתה בא לבדוק? לא לבדוק אותה. לא, לאט. כל היום מגיע לקחת הופה, ראית לי? לא, זה גבול. יאללה. מה, אתה מוכן לתפוס אותי? תהיה שם שלא תברח לכם. מה תדוזו פשוט? זה מוזיקה ממורטל קומבט, מי שלא מזהה. וואי. פאק! איזה יופי לעזאזל. וואי, איזה יופי. בואנה, איזה יופי. כדי לראות שיש בדיקה הזרה. איזה גדול. איזה ענק זה, אלוהים. מפה בא סיבי טבע, אגב. היא פאקינג זהרת. איך אתה לא החנונית שלך? כזה נמצא פתרון עם הזישוק, מה נעשה? מניאק. איך שם? מה שזה? הופה. כן. אני חתולה. מה אתה עושה, תגידי לי? חושב שאני חלק לך? מה, לא קורה לכלום. יכולת בניתי. וואי, תראה את הכי זיפת את הלסת שלנו קדימה. טוב, יאללה, עזוב, בוא נחשוב על הפתרון האוטומטיבי בוא נתלוש את הרגליים. אפשר. מוטיסטים? הם יגדלו לך? מה פתאום, עזוב. כמה זמן הם גודלות? הם לא גודלות, גם הם גודלות. בטח שכן. כל החלקים אצל הגודלים. איך בספיידרמן? כל החלקים של הגודלים. בוא נחשוב על פתרון. תראה. וואי, תקפו את החתולה שלך, אחי, תקפו את החתולה שלך. תסתק. תקפה אותה. אני חייב לראות מה קורה פה, תראה, תסתכל. וואי, ברק היורה. אז בואי לפה. מי פנתרה? בוא נשחק את זה ככה, בוא נחשוב על פתרון. טוב, נכניס אותה לזה. מה נחשוב? אנחנו